בוקר טוב, טוב שאתם איתנו היום, שוב פעם. היום יהיה לנו יום חינמי, אשכרה חינמי פה בארץ, בשפלת יהודה. המקום הראשון שנבקר בו, תל בית שמש, הזקה, חורבת קייפה, ואחד התלים הגדולים ביותר, תל לחיש, יהיה לנו בסוף היום. דרכי הגעה, איך מגיעים לפה? אתם על כביש אחד, קודם כל אתם יכולים לרשום בווייז תמיד את כל האתרים האלה, חוץ מחורבת קייפה. אבל אתם מגיעים מכביש 1 לכביש 38, מיד מיד אחרי הפנייה הראשונה שמאלה לבית שמש, הכניסה הראשונה, מיד יש כזה פרצה בצד ימין, זה האתר הראשון, תל בית שמש. אז מה אנחנו צריכים היום? מים, משקפי שמש, הדברים הכי חשובים, כובע, אוכל בבית או קצת כסף לקניות, לאוכל, אבל נמשיך הלאה. תל בית שמש, באמת אחד האתרים, נקרא לזה היותר מעניינים שיש בארץ, ואחד העתיקים, בעצם זה עיר שמלפני איזה 4,000 שנה, עד עצם היום הזה, יש פה סיביליזציה, יש פה אנשים שגרים פה, אמנם לא בדיוק באותו מקום. תל בית שמש לראשונה מוזכרת בתנ״ך, אם אני לא טועה, ספר יהושע, כאחת מערי הכהנים. אז אנחנו יודעים שזה אחת מערי הכהנים, זה עיר יהודית, ולאחר מכן עוד הרבה פעמים מופיע בתנ״ך. אחד הסיפורים המרתקים ביותר שקורים פה זה שיבת ארון הברית מידי הפלישתים. אתם זוכרים, היה איזה מלחמה, ובסופו של דבר הגיע לפה ארון הברית, ומאז בעצם הרבה מאוד אתרים ארכיאולוגיים בסביבה. אז מה זה בעצם תל? אז אחיינים שלי עזרו לי לעזור לכם בעצם להבין מה זה תל. יש פה כמה שכבות של צבעים. כל צבע מסמל בעצם שכבה של עיר ישנה שהייתה פה, ובעצם עליה נהרס עיר נוספת, ועל ההשטחה של העיר שנהרסה בונים עוד עיר, ואז האויב מגיע, הורס גם אותה, וככה הלאה. בעצם אתם יכולים לראות פה את הצבעים השונים. החום, לצורך העניין, זה השכבה האחרונה שאותה אפשר לראות בשטח. כן יכולים לראות שיש פה שימוש חוזר בסלעים שנמצאו בשטח, כמו האפור שנמצא עם השכבה הכי תחתונה, זאת אומרת, השכבה הכי עתיקה יכולה גם לשמש, כי אבנים אין להם תפוגה, אז האבנים ישמשו גם לעיר החדשה. אז אתם יכולים לראות פה בעצם את ההוספה של אבנים מתקופות שונות. אנחנו נרד לבור מים של תל בית שמש, ובעצם די חשוך שם קיץ, אז אני מאוד מקווה שאין פה נחשים, אז... לא, עבדתי עליכם, פה כרגע אין נחש, אולי בפנים יהיה. שם, שם, ממש שם. אתם מזהים את זה? ארון הברית ממש מגיע עכשיו. ככה האנשים שהיו פה ראו את זה. חשבו, בואו מההתחלה, הסיפור ככה הולך. בני ישראל חשבו שהם יצליחו עם ארון הברית לנצח את הפלישתים. הפלישתים ניצחו אותם, לקחו את ארון הברית. כמה חודשים זה היה אצלהם, הם קיבלו כללה עליהם, אוקיי? ממש כללה רעה. אני לא אכנס לפרטים. אבל אם אתם ממש מסתכלים שם, בדיוק כמו שאנשים ראו, אחרי 7 חודשים מגיע ארון הברית בחזרה, בפעם הראשונה, מאז שנלקח בשבי, בידיים יהודיות. פה זה היה, בשדות האלה, אם אתם רואים ממש טוב, אפשר אולי אפילו עוד לראות אותו. ממשיכים בכביש 38, פונים לפארק בריטניה ומגיעים עד לתל הזקה. פינת ישיבה ממש מדהימה, עכשיו לא צהריים אז אנחנו לא נוכל צהריים, אבל הגענו לפה למקום עם סיפור מדהים. על הדרך לתצפית אנחנו נגלה את הפסוקים שמספרים על המקום הזה.
תחזיקי רגע, קצת ריכוז. ממש פה מאחוריי, אנחנו, בני ישראל, ישנים פה בשדה. בבוקר מוקדם, פתאום אנחנו מגלים שצבא האויב, הצבא הפלישתי, ממש לידינו. אני חושב שזה היה שוק מוחלט, כולם ברחו לכל הכיוונים. בני ישראל, אנחנו בורחים לעיר שנקראת סוחו, והפלישתים נמצאים ממש פה מתחתיי. ובעצם מכאן אפשר להתחיל את הסיפור המאוד ידוע, ילדים מבוגרים כאחד, פה בעמק האלה, המלחמה בין דוד וגוליית. חורבת קייפה. אז איך הגענו לכאן? ממשיכים על כביש 38, ויש איזו פנייה ממש נסתרת של דרך עפר. בתחילת הפנייה אתם תראו שלט של חורבת קייפה, זה בעצם המקום שאתם מגיעים. אם יש לכם רכב 4x4, אז אתם יכולים ממש להגיע עד האתר עצמו. אם אין לכם, אתם עוצרים בהתחלה ליד הכביש, ורבע שעה, 20 דקות הליכה יפה, כיפית, אולי תראו גם איילים בדרך. אתם רואים מאחוריי? זה בדיוק זה הזמן להיכנס למוד של ארכיאולוג. אנחנו לא הולכים לדבר על מפתן הדלת או על אפילו על השאריות שנשארו פה מהסגירה של הדלת, הציריות. העיר הזאת הייתה בנויה לתלפיות, ממש תכננו אותה מההתחלה עד הסוף. אבל אני רוצה להתמקד על משהו אחד, כי העיר הזאת, להבדיל מתל בית שמש, זה לא תל. תל זה שכבות, כמו שהסברנו פה, יש רק שכבה אחת. אז מאיזה תקופה? אז הארכיאולוגים, בעיקר מתל אביב, הגיעו לפה והם מצאו פה חרצנים של זיתים. לקחו, מצאו, שמו את זה באיזה דבר שנקרא carbon 14, פחמן 14, כדי לתארך את הזמן. ומה גילו? לא לפני, לא אחרי, פחות או יותר בתקופה של דוד המלך. אז הנה לכם, עיר של דוד המלך. לא, אולי לא שלו, אבל מתקופתו, לא התקיים אחרי ולא התקיים לפני. אז אני עכשיו נמצא בשער השני, השער השני של העיר חורבת קייפה. פעם אולי קראו לה שעריים, תכף אני אחזור לזה. אבל בעצם אני נמצא ממש ממול העמק האלה. עכשיו, עמק האלה, עוד כמו שאמרנו, פה התרחש הקרב בין דוד לגוליית. אבל אנחנו רוצים לדעת בדיוק איפה זה היה. אז ממש שם נמצא סוחו. ואנחנו יודעים שבני ישראל חיכו בסוחו. ואז כאן, מאיפה שממש הגענו, היו הפלישתים. ובעצם אחרי שכל אחד ברח לכיוון שלו, הם התארגנו והיה להם איזה בן אדם אחד. רצו, מה שנקרא, שחקן NBA, אבל מהכי גדולים שיש. מגיע השחקן NBA הזה בשם גוליית, כולם מפחדים ממנו, ודוד היה רועה צאן, ילד נער צנום, והוא הצטרף לכל המחנה של בני ישראל. היה לו אח אחד, מאוד חתיך, האמת היא בלונדיני, גבוה, וגם קראו לו אליאר, רק שתדעו. אז אני לא אומר שום דבר. אבל בכל מקרה, מאוד מתעצבן עליו, זרק אותו, העיף אותו, long story short, בעצם דוד וגוליית נפגשים לקרב במקום שגם הפלישתים וגם בני ישראל יכולים לראות אותו. לכן, ואיך קראו למקום הזה? כן, קראו לזה אפס דמים, או אולי ממש כמו הסיפור עם טרויה, ששתי גיבורים נלחמים, ואז מנצחים לפי מי שמנצח, מה שנקרא. אז הנער הצנום, דוד, מגיע לנחל, כנראה נחל, כי הוא אסף חמישה חלוקי נחל, במקרה יש פה חלוקים, והוא בעצם שם את זה בתוך הקלע. אתם יודעים, כל רועה צאן היה לו קלע בשביל להביא את הכבשים שלו, וברגע שהוא שם אחד, כמובן אסף חמש לגוליית היה עוד ארבע אחים, זה לא רלוונטי, אבל, ובעצם מסובבים את זה. וברגע שאתה מסובב, אתה צריך לעזוב אצבע אחת, והופ! טוב, דוד לא פגע בצלם כמו שאני פגעתי, הוא היה קצת יותר מאומן ממני, אבל הוא כן פגע בדיוק בראש של גוליית, שחקן ה-NBA, אתם זוכרים? בכל מקרה, גוליית נופל, כמו שדוד הבטיח, עם החרב של גוליית, הוא יערוק לו את הראש, וברגע שהפלישתים ראו את זה, דרך איפה הם ברחו? דרך שעריים. פה בעצם אנחנו נמצאים, שער אחד מאחורינו, ונכנסנו מהמערב, מעוד שער. זה בעצם העיר היחידה מהתקופה של דוד, היחידה,
שאנחנו יכולים לראות בשתי שערים, ככה שאין לנו ספק איפה זה היה. לא יוכל לקרות לפני, או סליחה, אחרי האוכל. אנחנו נמצאים בכניסה לעיר לחיש. בעצם זה שתי שערים כפולים כדי להטות את האויב, כדי להפריע להם בכניסה. יש פה כניסה קצרה, זה ממש מהכניסה של הפארק הלאומי, שבקרוב מאוד יהיה פארק לאומי. אז כרגע זה חינמי, עוד מעט יעלה קצת כסף. הייתי רוצה להפנות אתכם לקווים השחורים שאתם תראו לאורך כל האתר. בעצם פה, מה שמעל הקו השחור משוחזר על ידי ארכיאולוגים, ומה שלמטה, ככה מצאו את זה, כמו שאתם יכולים לראות פה, תעלת מים או תעלת ניקוז של העיר הזאת. העיר הייתה בנויה ומתוכננת בין הערים העתיקות שנמצאות דווקא די במצב טוב גם, מלפני 2,700 שנה, 700 לפני הספירה. אז מה שאנחנו נתמקד פה זה בעצם התקופה האשורית. מה זה התקופה האשורית? אל תשכחו מהם היו, בשנת 701, אם אני לא טועה, הם מגיעים לארץ ישראל, מרסקים, מחסלים פה את כל הערים, חוץ מעיר אחת, ירושלים. בהמשך בפנים אנחנו נגלה איך קבוצה אחרת הגיעה לפה, מאותו שער, אבל אז לא רק העיר הזאת, שהעיר השנייה בחשיבותה, כמו שאמרנו קודם, אחרי ירושלים, גם ירושלים בסופו של דבר טיפול. זה, איך אנחנו קוראים לזה? 586, הר הבית עלה באש. כי אם בבוא הבוקר וידע, כי אל משואות לכיש אנחנו שומרים. ככל האותות אשר נתן אדוני, כי לא נראה את הזקה. מוכר מאיפשהו? הזקה, היינו היום בבוקר, עכשיו אנחנו פה בלחיש. פה נמצאו ממש, אתם רואים פה את השברי חרס שנמצאו בתא הזה של השער. כמובן זה לא המקורי, זה העתק המקורי. סתם, אין דבר כזה העתק מקורי, אבל בסדר. מצאו את זה פה, ובעצם רואים פה איזושהי עדות לקשר בין הזקה או בין כל המצודות פה בסביבה. אנחנו יודעים, הזקה היה מקום גבוה, לחיש מקום גבוה. לחיש היה קצת יותר חשוב מהזקה, למה? כי זה ממש בהמשך קרוב על דרך הים, אחד הדרכים הכי מרכזיות בעולם העתיק. אז בעצם זה עדות להרס שיטתי על ידי הבבלים. 150 שנה פחות או יותר אחרי האשורים שכבשו את המקום הזה, המקום נבנה מחדש, והבבלים מגיעים לפה עם נבוכדנצר, קראו לזה שם מעניין, מגיעים עם נבוכדנצר, מחסל את המקום הזה, ועלה לירושלים, והיתר הוא כבר היסטוריה, אנחנו יודעים, חורבן הבית הראשון ב-586 לפני הספירה. דבר ראשון שמגיעים לקצה התל, שמים לב לשורה של כיסאות. מרחוק אין סיכוי לדעת מה הפשר שלהם פה, אבל כשמתקרבים, פתאום רואים שזה בעצם כל מלכי ישראל. סליחה, מלכי יהודה. מה זה אומר מלכי יהודה? זאת אומרת, אם הם לא שלטו פה ספציפית, כי זה בעצם העיר השנייה הכי חשובה אחרי ירושלים, ככה מסופר לנו, אז אם הם לא ישבו פה, אז הם ישבו בירושלים כמובן, אבל אנחנו יכולים לראות כמה מלכים שלטו על המקום הזה. בינתיים אנחנו ננוח פה קצת, יש פה קצת צל של אחר הצהריים, נעשה קצת פוזות למצלמה. החץ הזה, אמנם זה לא אמיתי, אבל ככה היה נראה חץ ישראלי. בפעם הראשונה, אנחנו יכולים לדעת איך החיילים הישראלים נראו ואיך החצים, איך האויב היה נראה בכלל, האשורים במקרה הזה. בעצם אנחנו יכולים לגלות את כל החצים האלה ואת כל עדות המלחמה הזאת ברמפה, הרמפה שהאשורים בנו. זה אחד הרמפות, או בשביל מה הרמפה בעצם? בונים רמפה בשביל להביא איזה מערכת מצור ולשבור את החומות. אבל חייבים לבנות בשביל זה רמפה. בתוך הרמפה אנחנו זיהינו הארכיאולוגים
אלפים, אם לא מאות, אם לא אלפים של חצים וראשי חצים של הצד הישראלי ושל הצד האשורי. אחד הדברים המעניינים הם שבתבליט סנחריב בנינווה, מצאו איזה שם בנינווה, בעצם בפעם הראשונה אנחנו יודעים גם איך החיילים הישראלים היו נראים, איך החיילים הישראלים היו נראים, איך האשורים היו נראים, ולא סתם מהדמיון המופרע שלנו, אלא מהדמיון, או בעצם תכלס איך שזה היה נראה, על ידי האשורים. אז איך בעצם זה עבד? איך העיר הזאת נכבשה? העיר תחת מצור האשורי, תדמיינו את זה רק, פשוט תדמיינו את זה, תחת מצור, ועוד פעם, לא היה בולדוזרים ולא היה כלום, והאשורים מתחילים לבנות את הרמפה. הם מבינים שיש פה, בין הערים הגדולות ביותר בארץ, הם מבינים שיש פה הרבה מקורות מים, מצור לא יעזור, הם רוצים לכסח את הישראלים כמה שיותר מהר, והלאה לירושלים. אז הם בונים את הרמפה תחת אש של הישראלים, שיורים עליהם חצב הקשת, אנחנו מזהים את זה גם בארכיאולוגיה, הם מסיימים לבנות את הרמפה, והשאר היסטוריה. האשורים עולים, מפרקים את החומות של העיר, ונכנסים לעיר, ופשוט מחסלים פה את כל מה שזז. היה לנו עד עכשיו. היה לנו תל בית שמש, ואנחנו כבר יודעים מה זה תל, שיש מפוזרים בכל הארץ כאלה. היינו באזקה ועם אחד הנופים היפים בעמק האלה, והיינו בחורבת קייפה, למדנו קצת ארכיאולוגיה, והיינו באחד התלים הגדולים ביותר בארץ, תל אחיש, ואחד החשובים גם. אבל אם אתם באים לפה ולא רק רוצים לראות ארכיאולוגיה ולהסתובב בשמש, יש פה מקום מאוד מוצל, ממש, ממש בכניסה של מושב לחיש, הכרם בלחיש, מתאמים איתם מראש, אתם יכולים לבוא פה עם הילדים, לעשות כתיפה, זה כמובן קורה רק בזמן אוקטובר-נובמבר, אבל חוץ מזה, תראו איזה תמונות אפשר לעשות פה, אינסטגרם, פייסבוק וכל הדברים האלה, זה יכול להיות די מגניב. אז אל תשכחו, על הדרך יש עוד הרבה מאוד אתרים לראות, תישארו איתנו.